אם כן, הפועל תל אביב הופיע עם ניב עדן בשער, בעורף שיחקו פליקס חלפון, ליאור מזרחי, אמיר ארמר ויוסי מאיר, בקישור יעקב לוי, יוסי ביסון, יוסי אבוקסיס ודוב פליישר, ובחוד רונן אברהם ויורם אברבוך. כיצד הוכנה קבוצת הנוער של הפועל תל אביב למשחק עם קבוצה בוגרת? נשאל מאמן הנערים של הפועל תל אביב, משה מקדשי. ההכנה הפסיכולוגית הייתה כזאת, שאנחנו עולים לשחק נגד בשר ודם. אמנם זה ליגה לאומית, אבל לכולם יש שתי ידיים ושתי רגליים, שני עיניים, הם שחקנים בשר ודם. אמרתי להם עוד משהו, תזכרו בימים שלכם בשכונה, הייתם משחקים בחופשים ביום שישי נגד בוגרים, היה קשה, אבל יכלתם להם. זה אותו דבר, זה אותו דבר. הם בוגרים אמנם, יש להם את התהילה והעילה שלהם, אבל אנחנו לא פריירים, אנחנו יכולים ללכת קדימה, וזה באמת מה שקרה.